תוך כדי ההכנות לחג, אני חושבת על המהות של חג סוכות. והמהות של חג סוכות היא שמחה פשוטה, שאינה תלויה בדבר. ותבואו ותגידו לי על איזו שמחה את מדברת. יש לי כאלה בעיות גדולות בחיים שאני לא מצליח לחשוב על שום דבר אחר חוץ מאשר על הבעיות האלה. ואני אומרת שזה לא חייב להיות ככה. כל עוד יש לנו מה לעשות עם הבעיות האלה, ברור, אנחנו נעשה את הפעולות שצריך כדי לפתור אותם. אבל בשאר הזמן, למה להיות בלופים האלה של המתח ושל הלחץ ושל הדאגה? שמחה יכולה לחיות גם ליד עצב, ושמחה יכולה לחיות גם לצד דאגה. אבל מה שיקרה כשתבחרו יום יום, רגע בשמחה, זה שאתם תתחילו לקיים את הכלי הזה בשמחה. ואז מה שתמשכו מתוך השדה האנרגטי, זה ממש סיבות טובות לשמוח. אז שתהיה לנו שנה נהדרת וחג שמח, ושסוף סוף כל החטופים יחזרו אלינו הביתה. שנה טובה.